שלום, סגן אלוף בדימוס אלי דקל. שלום לדוקטור אורי מילשטיין. אנחנו פעם שעברה דיברנו על תוכנית צריכים גבוהים, ואנחנו דיברנו על צריכים גבוהים, ואנחנו ממשיכים בזה, אני מבין. כן, אנחנו הפעם נראה מה עם ה... סליחה, אנחנו כאן. כן. אנחנו דיברנו בפעם שעברה על הצרכים הגבוהים, שזאת התוכנית שבוצעה בפועל, ובשיחה שקדמה לה דיברנו על תוכנית המעברים, שהיא למעשה התוכנית המיטבית עבור צבא מצרים. בשיחה היום אני אנסה להסביר למה המצרים עזבו את התוכנית הטובה והיעילה שנקראת התוכנית המעברים, ועברו לבצע תוכנית שונה לחלוטין שאנחנו מכנים אותה הצריכים הגבוהים. ואיך המצרים כינו אותה? יש לנו מקור אחד איך המצרים כינו אותה, וזה הרמטכ"ל צבא מצרים, שהגה את התוכנית וגם ביצע אותה עד למתקפה של צה"ל, שבה הוא צלח את התעלה ואז הרמטכ"ל הודח, והוא טוען שזו הייתה תוכנית סודית, הייתה ידועה אך ורק למספר שותפי סוד, והשם של התוכנית הצריכים הגבוהים. אבל אין לזה ביסוס במקור נוסף מודיעין. טוב, בוא נמשיך. אז בוא תסביר את מה שתכננת. אוקיי. השיחה הזאת היא כמו קודמתה, מבוססת על פרק נרחב בספר שריכז דוקטור מילשטיין, ניצחון בסבירות נמוכה. שם יש פירוט רב יותר על מה שאני אומר כאן היום, וגם אסמכתאות לרוב. אוקיי, בשיחה הקודמת דיברנו על התוכנית שהמצרים ביצעו בפועל במלחמת יום הכיפורים, שהיא תוכנית מאוד מאוד מצומצמת לכיבוש כ-10-12 קילומטר בגדה המזרחית של התעלה, וזנחו את תוכנית המעברים שהיא כ-60 קילומטר ממזרח לתעלה. וכמובן עולה השאלה מה גרם להם לעזוב תוכנית א' ולעבור לתוכנית כפי שהיא בוצעה בפועל. לפני שאני מגיע להסברים או לתיאוריות שיסבירו את המעבר הזה, מדוע הם עשו את זה, אני רוצה לזכור כמה עובדות שכל חוקר שחולק עליי, ואני מניח שיש כאלה שחולקים עליי בנושא, וסבורים עדיין שתוכנית המלחמה המצרית ביום כיפור היה להגיע למעברים, אז אני מציע כאן שכל אותם חוקרים יצטרכו להתמודד עם כמה עובדות שאני מביא כאן ולתת להם הסבר מדוע זה קרה. העובדה הראשונה שעליה אי אפשר כמובן עובדתית להתווכח זה נושא שולחנות החול. לפני מלחמת יום הכיפורים, בתאריך שלצערי איני יודע אותו מתי, אבל בוודאי זה היה לפני המלחמה, מפענח ביחידת הפענוח גילה שבאזור כל דיוויזיית חי"ר, היו כאלה חמישה באזור התעלה, הוקם שולחן חול מפורט בקנה מידה 1 ל-5,000, והוא איתר את השולחנות חול האלה בצילומי הלוויין, בצילומי אוויר סליחה, אז עוד לא היה לוויין מפותח, וצה"ל אחרי שכבש את הגדה המערבית, אחד מהאנשים צילם את אחד משולחנות החול, אנחנו רואים אותו כאן בחלק השמאלי. ואם מתחילים, אם אנחנו עכשיו ננתח את אותו שולחן חול ומשליכים אותו על מפה בקנה מידה, כלומר שגם השולחן חול בנוי בקנה מידה, מתברר שזה שולחן חול
של דיוויזיה 19, דיוויזיה 19 חי"ר המצרית, שהייתה מופקדת לתנועה בציר המיתלה. ואנחנו רואים דבר מעניין, אם קו המעברים מסתיימים בצומת פארקר, שם נפתח השטח מהגוש ההררי לעבר מרחבי התמרון של ואדי מלז, הנה שולחן החול שעליו אמורים היו קציני הדיוויזיה להתאמן וללמוד ולדוש את כל מהלכי הקרב המיועד להם במלחמה, הנה שולחן החול לא מגיע לצומת פארקר, הוא מסתיים לפני כן. במילים אחרות, מי שבנה את שולחן החול לפני מלחמת יום הכיפורים, לא מתכנן כלל להגיע למעברים, אחרת לא הייתה שום מניעה כלשהי להגדיל את שולחן החול בעוד 10-15 קילומטר, העלות היא אפסית, מדובר בקצת חול עם קצת דבק או קצת מלט. זה כל העלות. וזה מראה בבירור שהמתכנן המצרי כשבנה את שולחן החול, הפסיק לתכנן על כיבוש המעברים והסתפק אז כשהוא בנה את אותו שולחן חול במשהו בגזרה צרה יותר. אמנם זאת לא הגזרה הצרה של מה שאנחנו קוראים היום צריכים גבוהים, אבל בכל מקרה זה לא תוכנית המעברים, זה משהו שונה. אז זה הוכחה אחת לכך שתוכנית המעברים ננטשה זה מכבר. על פי התיאוריה שלי, אני מניח שהיא ננטשה כבר בראשית 1971, אבל אין לי לזה הוכחות חזקות, רק סברות. אוקיי, אז זה סיפור אחד. דבר שני, שאיתו צריך להתמודד, שהוא מוכיח שהמצרים הפסיקו לחשוב על תוכנית המעברים, זה אופן הפעלתה של חטיבת הנחתים 130. בתוכנית המעברים, המצרים תכננו להפעיל יחידת קומנדו בעיקר, אולי גם צנחנים, בקו פרשת המים במעברים, כלומר להנחית אותם בערך במרכז ציר המיתלה, במרכז ציר הגידי, ובמרכז הציר המרכזי, ובצפון, בנוסף להנחתה של גדודי הקומנדו, הם תגברו זה בהנחתה ימית של חטיבת נחתים שנבנתה לפני כן, על מנת ליצור חסימה חזקה בפני הגעת כוחות המילואים של צה"ל. כל הרעיון בתוכנית המעברים זה פעולה מהירה להשתלטות על שטח ולתפוס שטח כזה שאפשר בכוחות קטנים להיערך בצורה נוחה להגנה, וזה כמובן תפיסת המעברים, או כפי שהם קוראים לזה, הקיר המערבי. וחלק מרכזי בתוכנית זאת חטיבת הנחתים שהייתה אמורה לנחות בים התיכון באזור רומני. והנה, לפני המלחמה, שוב, אני לא זוכר, אין לי את התאריך ביד, המשימה של חטיבת הנחתים שונתה. היא שונתה בכך שבמקום להתאמן על נחיתה מהים, היא עברה, כל החטיבה עברה להתאמן במקום שנקרא אגם קרעון, שזה דרומית מזרחית לקהיר בערך 50 קילומטר, ובאגם הזה היא שעתה עד כנראה לפני המלחמה, ובמלחמה היא באמת פעלה באזור הזה של כברית. כלומר, עוד לפני המלחמה, כנראה בוודאי חודשים אם לא שנה ויותר, שונתה המשימה של חטיבת הנחתים מנחיתה בים לצליחת השטח בגזרה שבין האגם המר הגדול לאגם המר הקטן. כאן באמת פעלה החטיבה במלחמה והוקטה קשות על ידי כוחותינו בערך כבר בנחיתה, וחלק הוקע קשות
בערך 10 קילומטר ממערב לתעלה, זה לא משנה. אבל עצם העובדה ששינו לחטיבה את המשימה שלה, מנחיתה בים וליצירת פקק או חסימה לפני כוחות המילואים, והעבירו אותה למשימה משנית, כנראה די שולית, בגלל שבכל מקרה הם לא הצליחו הרבה, לפעול בגזרת המאגמים, גם זה אומר שתוכנית המעברים במתכונתה המוכרת לנו שונתה זה מכבר. יתרה מזאת, לא רק שחטיבת הנחתים קיבלה שינוי משימה, 18 גדודי קומנדו שהיו תפ"ע הארמיות, היו אמורים לפעול בגזרת המעברים ולבצע חסימה בעיקר של כוחות הסדירים של צה"ל. צה"ל כשהיה ערוך לפני המלחמה, אז בחזית היה מוצבים ואולי פה ושם איזה 2 טנקים או 3, אבל עיקר הכוח, חטיבה 14 הייתה בדרום וכן הלאה. הייתה בטסה, לא? חטיבה 14 הייתה בביר תמאדה, שזה במפה זה כאן בערך. בכל מקרה, הרעיון היה לקחת כוחות גדולים של קומנדו שהנחתו בפתיחת המלחמה בקו פרשת המים, וימנעו מהכוחות הסדירים של צה"ל להגיע לתעלה ולהפריע בביסוס ראשי הגשר הדיוויזיונים. והנה, לכל הדעות לא פעלו באזור הזה 18 גדודי קומנדו. יש כאלה שטוענים שפעל איזשהו גדוד בציר המרכזי, אולי לא יודע, יש עוד מישהו שטוען שהיה איזה כוח שפעל במית, אינני יודע. בכל מקרה, כוחות צה"ל שנעו ממחנות הקבע לעבר החזית לא נתקלו בכוחות קומנדו משמעותיים. היה לא כוח בוואדי סודר. וואדי סודר זה פרשה אחרת. בוואדי סודר היו הרבה כוחות. צה"ל לכן את חטיבה 35, בכדי להביא אותה לקרבות של החווה הסינית, הם עקפו את כל סיני, נסעו דרך שרם ואילת. אבל פרשת ואדי סודר שייכת לנושא כיבוש רצועת הנפט. כל ברצועת הנפט פעלו מספר רב של גדודים, אולי 10 או משהו כזה, על מנת להשתלט על רצועת הנפט, וביניהם גם ואדי סודר. אבל כשאנחנו מדברים מעברים, אנחנו מדברים על מיתלה, גידי ורפידים. ובצירים האלה אולי פעל גדוד, אולי 2, אני לא יודע, יש כל מיני דעות, וכמובן כולם מסכימים שבציר הצפוני לא פעלה חטיבה 130, אלא פעל גדוד אחד של קומנדו, שבאמת, באמת, גרם צרות לאוגדה 162, ואחת החטיבות שלה במילואים שהייתה צריכה להיערך בצפון סיני, נתקלה בקומנדו האלה, והם גרמו לה, הקומנדו גרם לחטיבה לעיכובים רבים וגם לנפגעים רבים. אז עכשיו, בתכלס, רובם של הגדודי הקומנדו שהיו אמורים לפעול ולחסום את צירי ההגעה של הכוחות הסדירים, פעלו, קיבלו שינוי משימה, והם פעלו בחזית של כל דיוויזיה, כאשר כל דיוויזיה תוגברה בגדוד או 2 על מנת לעבות את היכולת שלה להתמודד בפני הכוחות הסדירים בסיני. אז זה דבר נוסף שעמד בפתיחת המלחמה, לא שם לב אליו ולא העיר את עיני הפיקוד של צה"ל ואמר, רבותיי, מה שמתבצע כאן זה שונה ממה שמכירו, ממה שאנחנו מכירים. יתרה מזאת, ראש אמ"ן, האלוף אלי זעירא, כתב אחרי המלחמה ספר, ובו הוא אומר משהו, אני אומר את זה בלשון שלי,
נכון, אנחנו לא נתנו התראה ואני שילמתי את המחיר האישי שלי ואני לא מלין על כך וכן הלאה, אבל אני מאז מה שפעלו המצרים זה היה כספר הפטור בעיניי, ישבתי ועיינתי בתוכנית המעברים והבנתי היטב את המלחמה לכל אורכה. ברור שזה לא נכון, אם הוא היה מביא לכל אורכה היה צריך כבר לראות שבהתחלה לא נוחתים עשרות גדודי קומנדו במעברים, הוא היה צריך לשים לב שחטיבה 130 נחתים לא מבצעת את הנחיתה שלה, והוא היה צריך להבין אחרי מספר שעות שחטיבה 130 נחתים בכלל פועלת בגזרת האגמים וכן הלאה. כך שזה לא היה כל כך פשוט ונהיר. עוד הוכחה לכך שהמצרים לא תכננו לקראת יום כיפור לבצע את תוכנית המעברים, זה הנושא הלוגיסטי. אנחנו, שאני אומר אנחנו, זה ענף השטח בחטיבת המחקר באמן, איתרנו לפני מלחמת יום הכיפורים הקמה של מערכת לוגיסטית להספקת מים. מה שעשו המצרים, הם משכו ממכון טיהור המים באיסמעיליה קו צינורות, אני חושב שהוא פעל גם צפונה, ואני לא בטוח, ובוודאי דרומה מאיסמעיליה, והקו צינורות הזה פעל פחות או יותר לאורך כביש האמנה, אם אינני טועה, ולאורכו של קו הצינורות, קו הצינור הזה, הוקמו מאגרי מים. כשנפתחה מלחמה, הסיבה הייתה ברורה, גם הייתה ברורה בזמן שאיתרנו את זה. הרעיון הוא שממאגרי המים, בזמן המלחמה המצרים השתמשו בצינורות מים פריקים, בנוסח אלה שהחקלאים משתמשים היום להשקות את השדות, כמו צינורות מים מהירי הקמה, ומכל מאגר שכזה, בסמוך לכל גשר, הניחו צינור פריק כזה לתספק במים את הכוחות הצולחים. והרעיון ברור, התנועה לגשרים הייתה צפופה, גם ככה היה קושי בלהניע את הגייסות על הגשרים שחלקם הופצצו וכן הלאה, ורצוי להמעיט ככל האפשר את התעבורה על הגשרים, ואם אתה עושה מספק מים לסיני באמצעות קווי צינורות, אתה כמובן חוסך מאות מסעיות מים שנוסעות הלוך ושוב לתספק את ה... חמשת הדיוויזיות המוגברות בסיני. אז יפה מאוד שאנחנו איתרנו את זה וזה פורסם בצהל וכן הלאה, אבל כאן יש נקודה מעניינת. המצרים כשהם הקימו את מערכת המים, הם לא הקימו מערך דומה של דלק, הרי אם אתה חפץ להגיע למעברים, בכל אופן בהנאה של 1,000 טנקים או סדר גודל שכזה מזרחה לאורך 60 קילומטר, אתה בוודאי צריך דלק רב, זה לא רק טנקים, גם הנגמשים צורכים דלק וכן הלאה. זה כוח רב ועצום, ולכאורה לא הייתה מניעה להקים גם מערך כזה של דלק, כלומר לבנות מאגרי דלק לאורך הכביש עם קו צינור, ובאמצעות צינורות גמישים, מגומי או לא משנה עם איזשהו חומר אחר, להזרים דלק לסיני ולחסוך את כל התנועה של המכוניות מיכל. זה כמובן בתנאי שאתה חפץ להגיע למעברים, אבל אם כל התוכנית שלך זה לנסוע 10 קילומטר לעמד במקום, אז הדלק שבבטן של הטנק יכול להספיק לך לכל ימי המלחמה, ואין צורך במאגרי דלק, ואכן מערכת אספקת דלק לא נבנתה מעולם לאורך התעלה, ומבחינתי זאת עוד הוכחה חותכת לכך שהמצרים לא חשבו כלל ולא תכננו כלל להגיע למעברים, אחרת באותו עלות שהם בנו את מאגרי המים היו יכולים לעשות גם את מאגרי הדלק. עכשיו כל אלה הם הוכחות מה שנקרא מהשטח. עכשיו יש גם סברות, תיאוריות, למה הם זנחו את תוכנית המעברים, ואני אעבור לשקופית הבאה. לדעתי
הסיבה העיקרית לזניחת קו תוכנית המעברים היא הקמת סוללת בר לב. סוללת בר לב הייתה למעשה מין סוג של חומת אפר שנועדה לחסום את אפשרויות הצליחה של המצרים. מדובר בהר של אפר שבמקומות הנמוכים הוא הגיע לעשרה מטרים, ויש מקומות כנראה גם הגיע ל-15 מטר ויותר, וזה הוקם לאורך כל התעלה בעלות של כנראה מיליארדי שקלים. והקמת ההר הזה של האפר יצרה למצרים סוג של שח במשחק השחמט. איך עכשיו חוצים את התעלה כאשר אתה זקוק דבר ראשון לפרוץ את הר האפר הזה, על מנת שהגשרים שתקים, כוחות יוכלו לזרום מזרחה. והמצרים אכן התלבטו רבות מאוד, ולקח להם זמן רב למצוא את הדרך היעילה כיצד פורצים את חומת בר לב, או את הר האפר של קו בר לב. החומה הזאת הוקמה מיד אחרי הסכם הפסקת האש שהסתיימה התשה. בהתשה צה"ל ספג אבדות רבות, וצה"ל החליט לשדרג ולשקם למעשה את כל קו ההגנה שלו בתעלה. מה שהוא עשה, הוא א' חידש את המעוזים מאלף עד תף. המעוזים שהיו עד אז היו בנויים מרלסים, במקום זה הוא בנה מעוזים יציבים הרבה יותר, והקים את הר האפר הזה כמכשול בפני המצרים בחציית התעלה. וכשהמצרים נוכחו לדעת שיש לפניהם הר אפר, הם התחילו לחשוב מה עושים עם זה. והם בדקו כל מיני אפשרויות, שזלי מפרט את זה, בדקו את זה באמצעות פגזים, הם עלה להם אפילו רעיון להפציץ את קו בר לב באמצעות טילי קרקע, קרקע קצרי טווח. במה מדובר? המצרים כבר בשנות ה-60 ניסו לפתח טילים משהו נוסח הסקאד. זה פרשה עם המומחים הגרמנים, הכוונה הייתה כוונה לטילים שיגיעו לתל אביב. הפרויקט הזה בעיקרון נכשל. אנחנו עזרנו רבות לכך שהוא יוכשל, אבל עדיין מהפרויקט הזה נותרו טילים שיכולים לעוף לטווח קצר עם ראש נפץ של טונה. והמצרים חשבו באחד האפשרויות להשתמש לטילים קראו זעפר וקהר, אחד ל-300 קילומטר ואחד ל... לא זוכר את המידות, 200 קילומטר או משהו כזה, להשתמש בזה לפיצוח ולמיטוט הר האפר. אני חושב שגם הם הציבו כמה טילים כאלה בימים שקדמו ליום כיפור, לא משנה, הם בדקו כל מיני אפשרויות, ואז מישהו מהם עלה לו הרעיון לפרוץ את הסוללה באמצעות התזה של מים. הרעיון הוא פשוט לקחת משאבות מים שחברות כיבוי אש משתמשות, משאבות עם אספקט מאוד גבוה, ובאמצעות המים פשוט לגרום לסוללה שהיא תזלוג ותתמוסס לתוך תעלת סואץ, וזה מה שבאמת הם עשו. אבל עצם הרעיון שנוצר קו מכשול רציף לאורך התעלה, מונע מהמצרים את עצם הרעיון להגיע למעברים. משום שהרעיון להגיע למעברים זה לנוע מהר לפני הגעת הכוחות המשוריינים של כוחות המילואים של צה"ל. כלומר, תוכנית המעברים הייתה ראשי גשר חלשים שיחזיקו מעמד מול הכוחות הסדירים בסיני, שזה היה סך הכל שתי חטיבות, ורצים למעברים, מבססים קו הגנה, וכשמגיעים מילואים אחרי 48 שעות, הם מוצאים את המצרים ערוכים במעברים בשטחים קשים לתנועה, וקיצור מאפשר ביסוס קו הגנה. אבל קו בר לב שנבנה לאורך התעלה מונע את הרעיון הזה מעיקרו.
משום שהרעיון המצרי לנוע מהר מהר לעבר קו המעברים הוא לא רק תנועה באמצעות 10 גשרים כמו שהם עשו, או 9 גשרים כמו שהם עשו במלחמת יום הכיפורים, אלא באמצעות 1,600 כלי לחימה אמפיביים, שכל עוד לא היה הר האפר הזה, הם א' צולחים איפה שבא להם. הם צריכים כמובן להתמודד עם הדופן של התעלה, אבל זה סך הכל קל מאוד לשבור אותה, זה לא משהו חזק. ואז בד בבד לתנועת הטנקים על הגשרים, נעים עוד 1,600 בעיקר נגמשים, שבכל נגמש יש כיתת לוחמים, והם אלה שעוזרים לבסס במהירות את קו, את ראשי הגשר ואת התנועה אחר כך מזרחה. עצם הקמת סוללת בר לב זה מותה של תוכנית המעברים. אי אפשר לבצע את זה בלוח הזמנים שיאפשר ביסוס קו ההגנה במעברים לפני הגעת המילואים. ולכן המצרים היו צריכים למצוא תוכנית שונה. היו לזה גם עוד סיבות משניות לכך למה תוכנית המעברים התבטלה במועד הזה. והסיפור הוא א', גידול בסדק הטנקים של צה"ל בסיני. אם עד תום ההתשה וגם לאחריה היו בסיני 2 חטיבות שריון סדירות, סדר גודל של 200 טנקים סך הכל, הרי שלקראת סוף מלחמת ההתשה צה"ל החליט לבנות בסיני ימ"חים של טנקים עם עוד, בימ"חים האלה עוד 100 טנקים. מבחינת המתכנן המצרי, הוא לא, אם הוא מבצע מהלך צליחה, הוא צפוי להתקל עם 300 טנקים ישראלים כבר במהלך הפתיחה. 2 חטיבות הסדירות שקיימות ממילא, ועוד טנקים שיאוישו על ידי הכוחות הסדירים של צה"ל, כמו למשל חטיבה 7. זה נכון שבמלחמת יום הכיפורים הטנקים האלה הנוספים, 100 הטנקים הנוספים, אוישו רק בערך 18 שעות רק אחר מכן גש חטיבה 7 הועלתה צפונה, ולא משנה כל הסיפור, אבל בעיקרון כשהמתכנן המצרי ראה לפניו, לפתע כבר בסוף ההתשה, כלומר לקראת סוף 1970, שהסדק הצהלי בסיני גדל ב-50%. עם סדק כזה של 300 טנקים באיכות בינונית כמו פטון וסנטוריון, שזה רוב הטנקים שהיה לצהל בסיני, הם היו צריכים עד מרץ אפריל 73 לעצור את זה עם טנקי T-34, משום שדיוויזיות החי"ר עד ראשית 1973 היו מצוידות בטנקי T-34. הטנק הזה שנקרא T-34 הוא טנק ממלחמת העולם השנייה שיש לו מגבלות רבות, אבל בין המגבלות העיקריות שהטווח שלו זה 1,100 מטר, זהו זה. בעוד שהטנקים של צה"ל הטווח הוא הרבה יותר גדול, ועם זה דיוויזיות החי"ר שהיו אמורות לבסס ראשי גשר לא היו יכולים לעמוד בפני 300 טנקים טובים יותר של צה"ל. זה אילץ אותם לזנוח את תוכנית המעברים. יש לזה עוד סיבה, וזה כבר הסברתי בשיחות הקודמות. בתוכנית המעברים ראש הגשר הוא משהו קטן ברוחב חזית של 10 קילומטר, משום שהוא צריך לעמוד סך הכל מול הכוחות הסדירים של צה"ל, וגם אלה כנראה חלקם לא יגיע בגלל המערבים של הקומנדו. אבל בשיטה הזאת אין קשר רציף בין ראש גשר אחד למשנה, יש הרבה פרצות
ולמעשה כל דיוויזיה, כל ראש דיוויזיה, ראש גשר דיוויזיוני, אמור להילחם לבד, בלי תמיכה מהאגפים. וזה עם טנקי T-34 וכן הלאה לא ניתן לעשות. וכזכור, סדאט, בסוף 1972, החליט להילחם עם מה שיש. כלומר, הוא מפסיק לייחל לטובות של הרוסים או הסובייטים, שיתנו לו טנקים טובים יותר, הוא מפסיק לייחל לקבלת מטוסים טובים יותר, הוא מפסיק לייחל לקבלת טילי נ"מ ניידים SA-6 רבים יותר, הוא נלחם עם מה שיש. ועם מה שיש לו זה טנקי T-34 בדיוויזיות החי"ר, סך הכל, אם היה מבצע את תוכנית המעברים, אז היה לו בסיני, בימים הראשונים עד הגעת המילואים, 500 טנקי T-34 וזהו. וזה לא עומד לפני 300 טנקים של צה"ל, שאיך שלא יהיה הם טובים יותר. עכשיו יש כמובן את הסיבות הידועות, שזה יציאה ממערך הגנת הטקה, אבל זה קיים גם במעברים בכל תוכנית. זה קיים, יש עוד סיבה שהרוסים סיפקו רק כמות מועטה יחסית של סוללות טקה ניידות מסוג SA-6, אבל גם זה המצרים יכולים איכשהו להתגבר, משום שדיוויזיה חי"ר מצרית מתוגברת בחטיבת טנקים, יש בה 6 גדודי נ"מ, 6 גדודי נ"מ, זה כוח אש נ"מ רציני ביותר, שאמנם הוא לא טוב כמו סוללות ה-SA-2, SA-6, אבל עדיין נותנים הגנה טובה מפני מטוסים מנמיכי טוס. וכמובן מה שוועדת אגרנט אמרה, הקונספציה שלצבא מצרים בתוכנית הזאת אין יכולות לפגוע בשדות התעופה של ישראל ולשתק את חיל האוויר. אם אני רוצה לסכם, המצרים ב-72 שהחליטו להילחם מה שיש, היה ברור להם שאין שום סיכוי להגיע למעברים, ולכן הם תכננו את התוכנית הרזה, הדלה, שאותה הסברתי בפגישתנו הקודמת, הצריכים הגבוהים. לפני הסיכום, אורי, אתה רוצה להעיר משהו? לא, אם אני רוצה להעיר, כידוע לך אני מתערב. יפה, אז... אז אני, לפני שאני מסכם את הפרק הזה, אני רוצה להזכיר לקהל המאזינים והצופים, שאני לא רק עוסק בהיסטוריה, אלא הפוך, אני בעיקר לא עוסק בהיסטוריה, אני עוסק במה שמתרחש במצרים כיום, ועל המסך מוקרנים לכם שני האתרים שלי שבהם אני עוסק בהווה, גם בעבר, וכמובן ספרי מודיעין תלוש מהקרקע, הצלחה וכישלון בעבודת המודיעין הגיאוגרפי. תודה על ההאזנה. תודה רבה.